Geula, are you there? Yes, always. I have good news. I spoke to my grandfather. He has agreed to meet with Golda in Naharaim the day after tomorrow. Thank you, Hussein, thank you. You've been a great help to me, to all of us. I'm glad to hear that. And I asked that the radio be tuned so I can listen to your program. Nice. You can hear me all the way to Jordan? Of course. You're a star. Don't forget to dedicate me a song, okay? אסור שהבריטים ידעו על הפגישה. שמענו משהו בהזנה לברקר? לא, עדיין לא הצלחנו לפענח את הסלילים שנרטבו. חייבים להוציא את ההזנה מהמשרד שלו לפני שהם עולים עלינו. עבודה טובה, גאולה. את עוד בקשר איתו מאז החתונה. יוחנן, אני עבדתי מאוד קשה כדי לארגן פגישה היסטורית עם מלך ירדן, שאולי תוביל להקמת המדינה. אפשר לשמוח. לא, ממש קשה. ממש קשה לפלרטט עם הנסיך הזה כל היום. איזה קושי. לפלרטט. כן, לפלרטט. אתה מגזים, אתה יודע את זה. It's very nice. Till Jordan. בואי תקדיש לו שיר, באמת. רגע. זה לא מה שהתכוונתי, בסדר?